זוכרים שהעלינו טיק טוק לפני חמישה ימים, לפני הבגרות, ואמרנו שמשרד החינוך מעלה אה, מידע כוזב, הנה, מידע כוזב, לתלמידי חמש יחידות, ומטעה אותם. ופנינו למשרד החינוך שוב ושוב ושוב, והם סרבו וסרבו, ואפילו הדובר של המדיה שלהם אמר באחת הקבוצות שעובד לב-ארי הוא טרול, ולא צריך לשים לב אליו. אוקיי, אז הוא מסר מידע מוטעה, והיום הודענו, אחרי הטעות הנוראית של משרד החינוך בטרגונומטריה 581, הודענו שנגיש, ככל הנראה, נגיש, נשקול להגיש תביעה ייצוגית כנגד משרד החינוך על ההטעיה שהם עשו לפני ועל מה שהם עשו תוך כדי הבחינה. אז משרד החינוך התעורר, ועכשיו הוא מנסה לטשטש ראיות. הוא מחק סוף סוף, שימו לב, לפני הבגרות הוא השאיר את זה עם הטעות הנוראית הזו. הרי הבגרות, הם מחקו את זה. זה נקרא להעלים ראיות, חברים תשאלו את המורים שלכם באזרחות פלילי, זה להעלים ראיות. משרד החינוך מתנהג כמו עבריין פלילי ומעלים ראיות, מוחק. רק שהטיפשים שם לא יודעים שאנחנו יודעים לשמור קבצים, יודעים לשמור טיק טוקים, וזה שמחקת זה כבר קיים, נקודה. וכל תלמידי ישראל יעידו שהם ראו את זה במו עיניהם.